שנים בלי רגש, שנים מהצד, מנותק, מלא בעובדות, חסרות כל ערך, הקיסר של יפן. אתה רוצה עוד משהו? הקיסר של יפן. כן. אתה יכול בבקשה להביא לה את זה? תגיד, אתה לא רואה שאנחנו מדברות? אוף אוף מפה. מה קורה, אתה בסדר? כן, הכל בא. מה המשפחה אחי? אני אקח מה שיש אותה. אורגזמה. כן. מה, עכשיו אנחנו כמו תאומים למשקה, לא? אל תיגע בי, מה אתה נוגע בי? מי אתה? מישהו מכיר אותך? מישהו רוצה להכיר אותך? מישהו מבקש לדבר איתך? זה הצורים האלה. תסבי, אל תתכנס, אני שנייה עושה... סליחה לבולבולות. זה בסדר, איתי. מה איתך? אירן, נראה לי שם משהו במשקה. בית, קשה למשטרה. I don't belong.